אני רוצה לומר ערב טוב לכם, אנשי המחנה הנאור, הנכון, היפה, הבריא, השפוי, ובעיקר המחנה החושב, המחנה שמגדיר את עצמו כמחנה המשכיל, האינטלקטואלי והנעלה. ברשותכם, אני מבקש להציע לכם להצטרף אליי למשחק קצר, משחק מחשבה חברתי נחמד, אתם יודעים, להעביר את הזמן ככה בשעת ערב אביבית שכזאת. נקרא למשחק מי לא שייך. הכללים פשוטים, זה הולך ככה. אני אומר מספר שמות, ואתם תעזרו לי למצוא את השם בחבורה שפשוט לא שייך, אינו מתאים. זה שאין לו מקום ברשימה. נתחיל בדוגמה. מעולם הספרות, כי שבוע הספר בכל זאת, ככה. חיים נחמן ביאליק, שי עגנון, סמך יזהר, א' ב' יהושע, אילן הייטנר. מי לא שייך לדעתכם? מחשבה זריזה, אילן הייטנר. בכל זאת. הם ענקי הספרות העברית לדורותיה, והייטנר הוא מה לעשות, מחבר חוכמת הבייגלה. מסכימים שלא שייך? נדמה לי שמוסכם. נמשיך ברשותכם לרשימה הבאה. אברהם אבינו, משה רבנו, דוד המלך, שלמה המלך, בנימין זאב הרצל, דוד בן גוריון, מנחם בגין, יצחק רבין ויאיר לפיד. מי לא שייך לדעתכם? מי לא יעבור סלקציה אצל שומר הסף של ההיסטוריה היהודית המפוארת לדורותיה בתור מנהיג לעם היהודי כולו ולעם ישראל היושב כיום בציון? מי לא קשור לאירוע ואינו מתאים להיכלל ברשימה הזאת של האנשים שזכו להנהיג ולהוביל את העם היהודי המפואר לאורך ההיסטוריה? מה דעתכם? לדעתי מדובר במחילה, ביאיר לפיד. כן, לדעתי, כל השמות ברשימה שהזכרתי היו מביטים ביאיר לפיד במבט לא מאמין. אם היה אומר להם, אתם ואני, אנחנו שייכים לאותה הקבוצה. הם היו מביטים בו, גדולי ישראל והעם היהודי, ופשוט לא מאמינים. כנראה שגם מתפוצצים מצחוק. אני מצטער אם אני נשמע מעט אליטיסטי ומתנשא, זה לא טיפוסי לאנשי ימין, אני יודע, אבל לפעמים אין ברירה, מוכרחים לקחת דף מספר ההפעלה שלכם ולהשתמש בו, חבריי בשמאל, כי אם יש אדם אחד משכיל ואינטלקטואל וידען ובעל כבוד להיסטוריה ביניכם, שבאמת ובתמים סבור שהגיוני לומר את השמות משה רבנו, בן גוריון ולפיד באותו המשפט, אז כנראה שהוא קצת פחות משכיל וחכם ואינטליגנטי ממה שהוא חושב על עצמו. מנהיגים רבים ידע עם ישראל, רבים וטובים וגם רבים ורעים, אבל דבר אחד משותף היה לכולם. כולם היו בעלי שיעור קומה. בכל זאת, העם הנבחר, העם שהעניק לאנושות את המוחות הכבירים ביותר ואת כמה מהדמויות מעוררות ההשראה ביותר לאורך ההיסטוריה של המין האנושי. ואתם רוצים לומר לי ברצינות שיאיר לפיד משתייך לרשימה הזאת, שהאיש הזה שלא הצליח לסיים, סליחה, 12 שנות לימוד עם תעודת בגרות, ושעיקר הפורטפוליו האקדמי שלו הוא טורי סוף שבוע נחמדים ושטחיים בעיתון, הוא, האדם בעל שיעור הקומה הנדרש לעמוד בראש העם המפואר שלנו? אתם רציניים? כי אם כן, כנראה שחוכמת הבייגלה שווה ברמתו לביאליק ולעגנון. אחרי הכל, הם סופרים והוא סופר. הם מנהיגי העם היהודי, ועכשיו גם מסתמן לפיד. איך יכול להיות? אני פשוט לא מצליח להבין שמחנה אשר במשך שנים מתנשא ומתעליין על ציבור שלם בגלל יומרתו האינטלקטואלית, מעמיד עליו אדם כמו יאיר לפיד. איך בשם אלוהים הדבר הזה יכול להיות? עזבו פוליטיקה, עזבו ביבי, עזבו ימין, עזבו שמאל, עזבו הכל. תגידו לי ברצינות שיאיר לפיד הוא המיטב שהצלחתם לגייס שם משורותיכם כדי לנהל את עם ישראל. סטנדרטים, חברים. פעם היו לכם סטנדרטים, אבל כנראה שתקופת טירוף המערכות המוחלטת הזאת, שקודש הקודשים שלכם בה הוא מיגור ביבי והביביזם, גרמו לכם לאבד אפילו את הנכס היקר לכם ביותר, והאחרון שנותר, הכבוד העצמי והסטנדרטים. כי לתמוך ביאיר לפיד לתפקיד מנהל העם היהודי המפואר הוא ויתור מוחלט וטוטלי, לא רק על האידיאולוגיה והעקרונות והערכים, כי אם אפילו על הפסון, אפילו על הפסון של המתנשאים אתם מוכנים לוותר בשם טירוף, רק לא ביבי, שהשתלט לכם על התודעה ומחק את תבונתכם. אפילו את היכולת להתנשא עלינו אתם מוסרים בנפש חפצה בידי הטנטרום הזה. והאמת, זה מדהים ממש לצפייה מהצד. אני חשבתי שיש גבול לכל תעלול, תחתית לכל תהום, אבל כנראה שטעיתי. המחנה החושב והנפוח מרוב יומרה שם עליו את יאיר לפיד לראש. אז לבכות או לצחוק? לא, ברור, מה שברור. צמרמורת. אז תסביעו לפיד, כי הרי בן ציפור שיר, אפילו יאיר לפיד הוא זמיר, אבל לעולם, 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 חבריי בשמאל, אל תעזו יותר לתפוס עלינו תחת, להתנסה או להביט עלינו מגבוה, כי אם יש בכם איזו חוכמה להתהדר בה, היא ובכן,
חוכמת הבא יגלה. אז ערב טוב שיהיה לכם אנשי המחנה המשכיל והמבריק בעיני עצמו. פרצופכם ופניכם כפניו, כהשכלתו וכשיעור קומתו של האיש ששמתם על עצמכם לראש, יאיר לפיד, והפדיחה כולה על חשבונכם. האמת, קצת לא נעים לי מכם וגם בשבילכם. שיהיה לכם המשך ערב מצוין.